טוב, אז מה קורה חברים? כאן יונה בסרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון ממש קורע של דו רנדומלי. אז בלי יותר מדי חברות, בואו נצא לדרך. אבל רק חברה אחת לפני שאנחנו מתחילים, תנו בלייק, תנו בסאב, שימו תגובה, ובואו נתחיל. אם אתה יכול להגביר את המיקרופון. אני מגביר שנייה. או יופי, יותר טוב. יותר טוב, סבבה. הוא אפיק צ'סט. קח אותה. תודה אחי. אתה זה SMG, אתה יודע. אני לא כל כך בטוח אם יש כמה דברים מעניינים כבר במשחק הזה. כן, נראה לי פשוט שיבשו אותו ואי אפשר לתקן. בסדר, לפחות המפה ישנה. כן. יש פה מישהו. אפס HP. איפה? קשות גם. לא, יש לי את השני. אני פחות את השני. רוצה? מה? שם ג'ל. לא, אני לא לקח טיפוס. מה יש פה? עוד שוטגן? אתה בא להתקלח? הוא הסקט לי, אני צריך להתקלח. כן, גם אני. באמת כן. אופס. איפה אנשים? מה עשית? נפלתי. בטעות. מה יש לך אם אתה נופל? תעשה את זה בסטייל, תסתכל. רינג דונג. הופה, אתה שומע את הרת? מרחק שמה. כן, אני רואה. אחי, הנשק הכי טוב לרחוק, תסתכל. יגיע לכל מרחק, אחי. כן. רואה זאת אחי. אני חושב על דווקא, אני רואה את זה כזה מהצד, אני אומר כאילו וואו, יש שמה? כן. יש גם טיפה שמאלה מאיתנו. הנה הוא, נראה אותו. כן, נראה. אני חושב שיש פה מתחת לדשא. בסדר? 30 אמת. יופי. אחי, אני שונא את הירג הזה. יש לו חרא. כן. זה עדיף כאילו מאשר השני זה מחורר כאילו. רוצה את השלטון הזה? יש לי זה... איזה? מישהו? בא אחד, ככה זה. לא, בסדר. טוב. נייס. ראית משהו? כן, ראיתי ראש של מישהו. הם מתקדמים יותר פנימה. כן. אם אני לא טועה. אני בא. בן כמה אתה? אני... בוא. אני 13. נייס, מגניב. נתן לי סנייפ אבל... מהצד. מצד? אני בא. כן, כאן. רגע, פתחתי סודה. רוצים? 30. פורצתי? בא אליך? הוא בא אליך. איפה הוא? אל בא אליי, תצילו. שיט. Mission failed. We'll get 'em next time. כן או לא? שיפטי איזה מקום. כן. מקום מנוסטלגיה. כן? אני בא. תגיד, יש לך ערוץ? מה זאת אומרת? יוטיוב. לא. רק לך כיף. כן, גם אני, אבל אני פתחתי הערוץ. מה מרוב שעמום? כן, משהו כזה. מישהו? אומייגאד. מת? אומייגאד. מה קרה? בא, יש פה עוד מישהו. שנייה? לא, יורים עליי מהצד. ווייט? מת? אימא'לה. אל תקוטר. זה כובן לי למוח.
לא יודע, יש שם אחד כן, למעלה. כן, אני רואה, אני אתן לו סנייפ. טוב. איפה הוא? שם, אתה לא ראית אותו? לא, לא. כי אני שמה לך. שם, בבקתה. או. אוקיי. הנה, הוא פורץ אותנו. כן, כן, אני רואה. אוי מלא! איפה הוא בא? בוא. נעשה עינוי לקטנצ'יק הזה. אני בא. בני, ילד רע. או, מישהו בא. בני, מישהו בא! נוב! אני חייב את זה. איך קוראים לך? אני בראל. נייס, אני יונתן. כן. הולך שם משהו ענק. כן? פריות. בוא כן. נראה. שתי טימים לחמים שם. טוב, בוא נשקיף עליהם. שתי צ'סטים. קח, מה זה? תודה אחי. כיף. בוא נתקדם. אני בא. מקודם צילמתי סרטון של דו רנדומלי, סבבה? יצאתי עם איזה מישהו, אחי, אתה לא יודע איזה מוזר, רומני אני חושב. תקשיב, כל שנייה הוא אמר ניקולודיון. אחי, כל שנייה, אחי. אחי, מה הסיכוי אחי? אתה יודע, אני אתיופי. נייס. אחי, מאיפה זה בר שם? לא יודע, הוא פשוט אומר את זה. נשבע לך שהוא אמר את זה. זה... יש לך... איזה... בוא לפה. צ'סט הזאת. יש פה איזה. יש פה אייר. מה? אני החלפתי את הער שלי בטעות בבננה. בוא לפה רגע. למה תעשה דבר כזה? בטעות. תשלוף עליהם בננה, אחי, מה הם יעשו עם זה? אחי, התבלבלתי אחי, מותר לי להיות יובל. אין מה לעשות. סופרייז. או מישהו. מה זה? שנייה. כן, פה. 90? הופ. ריפט אאוט. נייס. נה. או, מיני. אולי כנראה שכבר אי אפשר לעשות שייק עוד דאון. אחד. איפה? כן, אין. למה אין? לא יודע, נראה יוציאו את זה. כן. הרימו מישהו. אוקיי. אני אקח שנייה את הביג. אני חבר לך. תודה. זה שלי אבל ככה זה סבבה. בכיף. ככה. לא, בסדר. לא כך. אוקיי, תודה. אני אקח, נו. זה רובה שבוע. מה זה? נראה לי... מה? אחי. מה זה הריפטים האלה? יש ריפט, כן, שכחתי. מאיפה יש ריפט? יש, בכל מיני מקומות. הנה, שם. עכשיו ראיתי אותו נוחת מהריפט. שנייה. הנה שם שוחה לעברנו. כן, רואה. שנייה. אני אצלף בו. תן לי. תן בו. אני ארסס. מת נשמור. אוי. מה עשית? איך עשית את זה? לחצתי קראוץ' ארוך. ממתי זה שכזה? חדש, כן. זה לא נותן לי ארוך, זה נותן לי דאבל. לא, צריך ארוך. לי זה ארוך, לי זה פלייסטיישן. נס. הנה, גם לצידי זה ארוך. אני במחשב, אחי. איזה קטלני זה? כן. אחי, זה כמו... זה יכול לקחת אותך זה כמו חגיגה בכדורגל, אחי. אתה צודק. קודם תראו זה סי! כן, אחי. סי! יו, סתכל. מוכן? רגע. סי! תחשוב אתה רואה סקין נאמר, סבבה, סקין נאמר עושה לך סי! הוא מבקיע שער. יש לי את הריקוד של נאמר. גם אני יש. שנייה, אני אחפש אותו עכשיו. וואלה, אין לי מושג איפה. הנה.
כן. יש לי גם את הריקוד של הכדורגל. אבל אני לא מוצא אותו. יאללה בוא תגיד לי, הבנת אבל מה הולך עם המפה? לא, אין לי שמץ. זה פשוט נראה לי מפה פשוט מפת מראה, משהו כזה. מה זאת אומרת מפת מראה? כאילו פשוט הפכו את העולם. זה כאילו אם האנדרגראונד. הפכו, רגע, אם הפכו את העולם. אוקיי, הנה, סבבה. אוי! מה עשית? עשיתי ככה. אוקיי, זה לא נותן לי לשים מדית. כי אתה עושה את זה. לא לקפוץ אותי זה. קבל. מוכן? מה אתה עושה? תשמע את הנשק שם. היי, אני אגיד לך מה דפוק אצלי בסוני באדיטים, שמתי שאתה עושה את הזה, זה כאילו הלחיצה, זה עושה לך גם בנייה אחרת. כן, אני מכיר את זה, אני גם הייתי שחקן סוני. חטפתי לפני איזה חודש למחשב, כי קנו לי לבר מצווה. טק. קבל. אבל לפעמים מתרגלים לזה. כן. אני גם הייתי בסוני. חבר שלט. כן, אני יודע, אבל לא יודע, פשוט מרגיש לי כזה יותר נקי לשחק על מקלדת פתאום. כן, הרבה אומרים את זה. הרבה אומרים. לא יודע, מרגיש פשוט כאילו יותר כזה גיימר לשחק על זה. הייתי נותן לגיימר. טוב, בוא נחפש אנשים. יש פה לבלוגיני. למבורגיני, חופש, נופש! נו, מה זה? אל תזוז, סבבה? לא נוגע בקיבורד, אחי. אני לוקח תנופה, מוכן? כן. 3. אוי, לא. וואה. יאמן שם. חכה, אז בוא נעשה התנגשות, סבבה? מוכן? אני לוקח. מוכן? ערבה. אוקיי. אוי! פשוט חתכתי לך. איפה אני? מלא. מה קרה פה, אחי? נשבור לך. זה התקף לב. מלא, אחי. אחי. אני לא נוגע בדבר הזה ברעיב. טוקסיק בוי. רואים עליך, תעשה את זה. תעשה דלק! דלק. כן. הייתי עסוק בלהיות טוקסיק, סליחה. מה זה החרא הזה? What the fuck? איפה? אומייגאד. וואלה, נראה לי שיש לי... נשאר לי האם של הקונטרולר בדם, אחי, לא יודע. יכול להיות? אחי, זה לא עובר בתורשה? הכל יכול לקרות. וואו, פיין, אחי. בוא למעלה. אבל למה? ווייט? אוי לא. אני בא. רק... אני אעשה לעשות את הסנייפ. מאחורה. אתה יודע שיש מיתיק? כן, כתר. מתו שתיים, לא. יש גם מיתיק אחר. לא מיתיק עם הכתר. באמת? אוקיי, אני מת. שנייה. יש לך המיתיק של דרוק. מה זה המסיק של דרות? מאחוריי. מה זה המסיק של דרות? כמו הנשק הזה שנראה כמו פאבג'י, רק במיתיק. טוב. אחי, אני עסוק בלשים דורדורן. שיט. אחי, יורים עליי, אתה מתעסק בדורדורן. לא. הדורדורנט מהמשחק, אתה יודע. הדורדורן. כן, דורדורן. תשים עליי גם דורדורן. תדנדרד אותי. אני יכול אני לא יכול כך. תכוון. מה אתה דפוק?
תודה. אני יכול לשים עליך דורדורנט באמת? חשבתי שזה עובד ככה. תמשיך עם הזאת, פנק אותה, יופי. נגמר. תודה. בבקשה. אתה יכול לקנות בסופר פארם. יש לכם את זה בכמה ריחות? כן, כן, יש לנו ריח מטה, ריח אגוזים. יש לנו ריח אגסים. יש לנו גם גלידת שזיפים. נהדרת, נהדרת. עוזרת למערכת העיכול בלילה. או, וואו. אחי, הם לא עוזבים אותנו? וייט. לא! שנייה. אוח. אוי לא. וואלה, לא ממליץ עליהם. שירות רע, יורים בלקוחות. וואלה. וואלה, לא ממליץ, ממש לא ממליץ, אחי, לא נותנים לשים דורדורנט בשקט. קניתי מהם דורדורנט לא עובד. אחי, אני עושה לשים דורדורנט בשקט וזה מה שהם עושים לי. מה? די לראות עליי, אני מנסה לשים דורדורנט, מה רע בזה? אחי, אני רק רוצה לכתוב. אומייגאד, אני על 20. שנייה. לא! אחי, מצאתי ככה לג'אם. Mission failed. We'll get them next time. בסדר, יש לי זמן. אוקיי. וויט. אבל להגיד לך מה גיליתי? שבעצם... וואי, נכון, זה כמו זה של ההרגש? כן. וואי. זה מצטער. אותו דבר אבל ההרגש בדיוק בצד השני, לא? הוא היה פה. כן, רק שמה כזה, כן. כן. כיוון של הערים. זאת העיר של ספיידרמן במקרה שלנו. Yes, the daily bugle. What the fuck, אחי, ריחפתי. מה? אחי, אני ספיידרמן. תראו אותי. כן. אחי, אני עובר בין עננים, אחי. זה הקורא הקווי שלו. למה? אחי, חלמה הגיע לי כאן. אני בשמת, אבל אני בינתיים מקבלת לוט חלומותיי, אז לא באמת אכפת לי. להגיד לך מה גיליתי, אחי, שמסתבר שהזירו פוינט זה לא בעצם הזירו פוינט. אז מה זה? שאנחנו כאילו יודעים, הזירו פוינט שראינו זה לא בעצם הזירו פוינט האמיתי. הזירו פוינט האמיתי זה בעצם כל העולם של פורטנייט. אוקיי. וואי. מת? פרקק את הילד הזה. סופר איילון. זה מישהו? אחי, איפה איילון? אומייגאד, וואו. זוז, אני אגדל אביעם. פיצי את הלב. שים את המת כדי נשים את הפינטים. אתה מכיר את הסיני הזה בטיק טוק? כן. מה, אתה שר שר? קטע? לא, זה ששר, אמרת את זה. לא מכיר אותו. בוא לא איתו. מה שלך? הוא שר אחי. בוא נבדוק. אומייגאד. זה מביא לי פול דמייג'. יורים בהם. מישהו באמת מנסה לראות עליו? לא. סליחה על הגניבה. אני אמור להיות את זה. אחי, מה יש לך על הראש? מה זאת הנגדית הזאת? למה אתה מחזיק אותם בידיים?
אם אתם תראו שהם בתנור, אם אתה דפוק, אני מת. אני ארוג לך אותה. לא, לא, לא. אני הורג לך אותה, היא מבינה. לא, לא. בוגית. למה אתה מתקף? וואי אחי, איזה פורה אתה. בוא אליי, אני שם לנץ'. אתה דפוק, בוא אליי. אני בא. עוד אחד, עוד אחד. אני מתכוון עוד אחת. אני צודק. או, אין לי כדורים. בוא תיקח, יש לי 300. עכשיו בדיוק אין לי כדורים. תודה. כן. אומייגאד. איך אתה זמן? איך אתה זמן? יש לי זמן. קח אותם. אני ויונתן משחקים איזה משחק קטן, מנסים לנצח, מנסים להשתלב, הורגים אנשים מן המילר, באים חזק מן הצפוי, למה כי אני ויונתן. לא, אני יכול לדפוק לך עכשיו איזה קטע רק מפחיד. אני יכול. אוי, אני לא שורד. אוי לא. Mission failed. We'll get them next time. נשחק איתך. איי איי. זה הסרטון שלנו חברים, תנו בלייק, תנו בסאב, מקווה מאוד שנהנתם. באמת היה מצחיק, לי היה מצחיק, מקווה מאוד שהיה לכם מצחיק, בלי חברות. יאללה ביי.